להפיץ אור האלוקות בעולם, שאף אחד לא יגיד לו, אני אגיד לו, ידעתי. אין דבר כזה שידעתי, כולם היום יודעים, כולם יודעים, ברוך השם. והרב יוסף מזרחי כבר, כבר עד 16 שנה, יש לו ארגון של קירוב בחוץ לארץ, יש לו אתר מאוד מפורסם, ראשם הוא הזה שהקים את האינפורמציה האלוקית, הדיסק הראשון על אמיתות התורה, ברוך השם הוא הראשון שעשה את זה עוד לפני הרבה קודמים, שאחרונים שאנחנו מכירים אותם. יש לו ברוך השם, שמעתי, כולל בירושלים, כולל אברכים. ברוך השם עושה חיל ועובד, קשה מאוד. כמובן שבסוף אנחנו נברך אותו, שהשם יצליח אותו. זכינו שהוא בא לארץ, וגם זכינו שנתן את זכר טובה, זיכה אותנו להביא אותו לפה. ברוך השם, אז אנחנו נשמע הרצאה, כיוון שהרב בתשע צריך לסיים, מסתם הוא מנצל כל זמן בארץ פה להעיר את החושך שיש לנו פה. ברוך השם, בארץ קדושה. בכבוד הרב יוסף. תודה רבה, כבוד הרב. אני מאוד מתרגש להיות איתכם פה, בגלל שנתנאל היקר שלח לי שני וידאו שלכם. על מה שהולך פה, על הלימודים, על ההתחזקות, על הבעלי תשובה ועל המקום החדש שיבנה במהרה בעזרת השם. וגם איך שנכנסתי לפה כבר ראיתי כמה שהיו אצלנו באמריקה מכל הכיוונים, ברוך השם. אז יהי רצון באמת שהפעם הבאה שנזכה להיות ביחד במהרה בזמן קצר ביותר, זה יהיה כבר במקום החדש בעזרת השם. אני, כיוון שאין לנו הרבה זמן כי יש לי עוד הרצאה בבת ים, אני חייב לברוח בתשע לצערי. הכל פה בביקור הזה דחוק, אני מנסה להכניס 2-3 הרצאות כל יום. אז אני אספר לכם מין סיפור אישי כזה שהוא גם מוסר לחיים, שככה מתוך זה נראה את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. אני חייתי בארץ, נולדתי בבת ים, גדלתי בבת ים, הייתי בצבא, חיל האוויר. בגיל 21 סיימתי את הצבא, תוך כמה ימים נסעתי לארצות הברית. הייתי חי בעולם של דמיונות, כמו רוב אלה שהיו אז באותה תקופה. והגעתי לאמריקה, במטרה שכמו כולם, לעשות כסף, להצליח. המצב הכלכלי היה דחוק מאוד בארץ אז. אי אפשר היה למצוא כמעט אפילו עבודה פשוטה. ומאלה, התיידדתי עם איזה ישראלי שגר באמריקה, הסכים שאני אבוא לשם, הגעתי לשם. שנה ראשונה עבדתי ככה בעבודות מזדמנות. מרוויח משכורת בסיסית ביותר. ואז הייתה לי תאונת דרכים באמצע הלילה באיזשהו מקום. איך אומרים? עפתי מהשמשה, נשברה השמשה, עד כדי כך. אז כיוון שנפצעתי, אז 3 שבועות לא יכולתי לעבוד. אז שחזרתי אחרי הניתוח, בית חולים, אף שבור, אז כבר פיתרו אותי מהעבודה, כי אין לך זכויות, שם אין לך ניירות, אין לך זכויות, כמו עבד. הלכתי ל-50 מאפיות. כל יום הולך לאיזה 4, 5, 7, ממקום למקום. וזו עבודה מאוד פופולרית באמריקה, זה נקרא בייגל סטור. בייגל סטור. הלכתי לכל כך הרבה מקומות, אחד לא היה לו מקום בשבילי. הגעתי למצב, נשארו לי כמה דולרים בכיס, בלי עבודה, עוד מעט השכר דירה מגיע. אני מדבר איתכם, הייתי אז בגיל 22. ואז ראיתי מודעה בעיתון, דרושים אנשי מחירות לבנק, $1,500 בשבוע משכורת, עמלות. עכשיו אתם יודעים שבן אדם הוא נואש, במיוחד שעוד אין לו אמונה, או לא מבין עוד שיש בוס לעולם, אז מה הוא יעשה? הוא רואה ככה בעיתון, אומר, הנה זה הצ'אנס האחרון שלי. אפילו לא ידעתי מה העבודה, רק ראיתי $1,500 בשבוע, מזל שכתבו את זה בהודעה. הלכתי, נסעתי למנהטן, $7 בכיס. אחרי ההוצאות של הרכבת, זהו, $7 אחרונים. 1,500 אז זה היה כמו 3,000 היום, מבחינת אינפלציה. מדברים איתכם שנת 90, לפני 24 שנים.
אני מגיע, יוצא במנהטן, מי שהיה פה במנהטן יודע איזה מקום מפחיד, מיליונים של אנשים ברחובות, רעש, מכוניות, מיליונים, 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 לא סתם, ממש מיליוני אנשים הולכים ברחובות. ואני יוצא ככה, מקום מפחיד כזה, מפלצתי, כמה דולרים בכיס. פתאום אני הולך עכשיו, אני מחפש את הכתובת של המקום, איזה בנק במנהטן. פתאום אני רואה ספרים בעברית. קבלה, גלגולי נשמות. אני רואה שם איזה דתייה אחת עומדת. אני אומר לה, מה זה? היא אומרת, זה, אנחנו מוכרים פה את ספרי הזוהר. אז לא ידעתי מה זה, מכון לקבלה, כל העניינים האלה. היא אומרת לי, אנחנו מוכרים פה ספרי הזוהר. כמה זה עולה? $400. כדאי לך לקנות? בלפת אותי שם. כדאי לך לקנות? אני אומר לה, אין לי כסף. בקושי יש לי לאוטובוס חזרה. היא אומרת, תאמין לי, כדאי לך לפתוח בהשם. תן לי מקדמה, אנחנו כבר נביא לך את הספרים, אל תדאג, שיהיה לך תשלם. זה הזוהר הקדוש, הוא יביא לך ניסים בחיים. אני אומר לה, אני הולך לרעיון עבודה, איך אומרים, להיות או לחדול. אם אני לא מקבל את העבודה, אני לא יודע מה יהיה מחר. היא אומרת לי, כמה יש לך כסף? אמרתי לה, תראי כמה דולרים. אומרת לי, תן לי $2, $3, מקדמה. ואת מוכנה להביא לי את הספרים? זה מאוד דולרי, אל תדאג, נביא לך את הספרים. אמרתי, איך אומרים, בבתי חולים כולם נהיים דתיים. הייתי פחות או יותר באותו מצב. להיות או לחדול. פתאום נהייתי דתי. שמתי מקדמה, לא יודע איזה אומץ היה לי, מתוך 7 לשים 3. איך אומרים, 40% מהנטו שלי שמתי שם. אני מגיע למשרד, שמעו טוב את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא, איך הוא מכין תרופה למכה. אני מגיע למשרד, אני נכנס, חשכו עיניי. אני רואה שם איזה 50-60 אנשי עסקים, חליפות, עניבות, טבעות, שעונים, כל מיני גברים ונשים אמריקאים. ואני ככה ג'ינס, חולצת טריקו, בת ימי מהשכונה. נכנסתי לשם, הרגשתי לא נוח. מה אני שייך פה בכלל? אבל אני אומר, הגבעתי עד לפה, מה אני עכשיו יחזור? איזה יוש. פתאום אני רואה חסיד סאטמר. לא ידעתי שהוא סאטמר. ראיתי, יש לו כובע כזו חסקה כזה. אמרתי, יהודי חסיד, אני אשב לידו. רק אני לא ידעתי שחסידי סאטמר שומעים עברית, הם מתחלחלים. אני בא לדבר איתו בעברית, אני רואה, הוא מתחמק ממני. התחלתי ככה להגיד לו כל מיני מילים. לא, ראיתי שהוא לא מתחבר איתי. אז הוא אמר, אין לי ברירה, אני במצב נואש עכשיו. בסוף ההוא כבר לא היה נעים לו מני. אמרתי לו, תגיד, על מה העבודה? אומר לי, אתה באת לעבודה ואתה לא יודע על מה זה. אמר לי, זה להיות סוכני מחירות של בנק. אתה צריך ללכת לעסקים גדולים, לשכנע אותם לעבור מהבנק שלהם לבנק הזה. ואתה בכלל יודע אנגלית? בקושי ידעתי אנגליה, ידעתי אנגלית שבורה. אמרתי לו, ככה, בסדר. נכנסים עכשיו, כל אחד קוראים את השם שלו, אני נכנס, מסתכל עליי איזה אמריקאי, ככה עם פאה, ככה, הוא המנהל של הבנק. הוא אומר לי, כן, הבאת את הפיצות? שואל אותי, הבאת את הפיצות? אני אומר לו, איזה פיצות? הזמנו פיצות פה לסוכנים. ראה אותי, מה, אני לא שייך שם, אין חליפה עניבה ישראלי, מה מבין חליפה עניבה, זה בן 22. אמרתי לו, לא, אני באתי בשביל העבודה. התחיל לצחוק לי בפנים. וואי, וואי, וואי. אומר לי, זה לא בשבילך, חביבי, זה לא בשבילך. זה עבודה רצינית, מה, איפה עבדת עד היום? אתה צעיר? ראית את האנשים בחוץ, איזה סוג של אנשים, וזה... עכשיו, אני אומר לכם, לפעמים שבנם נואש, אם יש לו את הקדוש ברוך הוא, אז אין סיבה להיות נואש. אבל אחד שהוא לבדו בעולמו, אין מסכן יותר ממנו. אז עכשיו זה כוחי ועוצם ידי, ואין עכשיו בידי כלום. מה יש בידי? איזה עוצם? עצם אולי, אבל לא עוצם. אז אני כבר במצב של נואש, גייסתי את החוצפה הישראלית, נתתי לו מכה על השולחן, בום! הוא נבהל. אמרתי לו, כל מה שאתה עשית בחיים שלך, לא תעשה מה שאני כבר עשיתי. סתכל עליי ככה. הוא אומר לי, מה עשית? אמרתי לו, אני עכשיו בא מחיל האוויר הישראלי. שמעת עליהם? יצאו לו העיניים. Of course! אמרתי לו, כל יום אני חותם 6-7 פעמים מטוסי F-16 עולים לאוויר, כל מטוס $50 מיליון.
$300-400 מיליון תחת החתימה שלי כל יום. וזה אמת, זה חיל האוויר. מה זה חמש מטוסים? בודק את המטוס וחותם. בלי זה הטייס לא יכול לעלות. אמרתי לו, $300-400 מיליון ביום תחת אחריותי. אתה עשית את זה פה בבנק? אומר לי, מחר ב9:00 תבוא לקורס. באתי לקורס. באתי לקורס, טוב, עברנו מדרגה אחת, מה אם, ההר עוד גבוה. אני מגיע לקורס, אני מתיישב ליד מי? ליד החסיד. החסיד התחיל להגיד שיר למעלות, מאין יבוא עזרי מהנודני כזה. כאילו, אני יושב שם שבועיים, לא מבין מילה מה הולך שם. זה גם לא אנגלית של רחוב, זה אנגלית טכנית. אנגלית של חוזים, כל מיני מילים מפוצצות. ואני כל הזמן שואל את החסיד, קצת שכל היה לי מזל לקשר. ממה שהחסיד הסביר לי קצת פה, קצת שם, התחלתי להבין מי נגד מי. בסוף פתאום הוא שאל איזו שאלה, המרצה. נתתי לו איזו תשובה בחסדי השם, אומר, אקסלנט. פתאום קורא לי, אומר לי, אתה לא צריך יותר להיות בקורס. לא יאומן כי סופר. תבוא מחר, אנחנו כבר נסדר לך פגישות עם לקוחות. אני אומר, יואי, איזה מה זה, אני חולם פה? עכשיו, אין לי ניירות, אני בכלל לא חוקי. אני לא יכול לעבוד בבנק. כל מקום שבאים לבנק אמריקאי, עושים לך מיליון בדיקות, מספר סושל סקיורטי, אין לי, אני בכלל לא יכול לעבוד שם. תראו איזה ניסים, נס בתוך נס. אני הולך למחרת, הוא מסביר לי, אמריקאי, איטלקי אחד, ריצ'ארד, אומר לי, תלך לאזור הזה, סידרנו לך היום 4 פגישות. פגישה ראשונה, אני נכנס לחברה לבנייה, איזה שחור אחד אמריקאי, מה זה משמיים, השם נתן לי בן אדם עם סבלנות בלתי נגמרת. 4 שעות, אני בא למכור לו, הוא נהיה מורה שלי. 4 שעות יושב מסביר לי איך למלא את החוזים. ועוד נתן לי צ'ק בסוף. איזה נס, לא יודע מה השם עשה בראש שלו. באמצע יום עבודה. איפה קורה כזה דבר בעולם? 4 שעות ישב איתי, ואני לא מבין, קשה. מה זה? הוא מסביר לי, לא, אתה צריך זה, זה, אתה צריך פה, אתה צריך קופי מפה. קיצור, סוף סוף הבנתי מה הולך. התחלתי ללכת ברחובות, מזל שלי, כימיה עם אנשים תמיד היה לי. לא משנה, נכנס להודי, מדבר איתו על הודו. נכנס לזה, מדבר איתו על כדורסל. פתאום אני מחתים אנשים. אני מגיע, סוף השבוע, אומרים, לא יאומן, בהיסטוריה לא היה בן אדם חתם 4 עסקאות, רק התחיל לעבוד, זה לא קרה. פתאום היא אומרת לי, אנחנו לא קיבלנו ממך את המספר סושל סקיורטי, אני צריכה להוציא לך מקדמה, צ'ק. אני אומר לה, מה זה? אומרת לי, אני לא יכולה להוציא לך צ'ק בשביל המיסים. אמרתי לה, אין לי. היא אומרת, מה אני אעשה? פתאום השגחה של השם נכנס בעל הבית של הבנק. טייקון, מיליארדר, נכנס בדלת. היא אומרת לו, אדוני, יש כאן בעיה, יש לנו סוכן כוכב חדש, אבל עכשיו מתברר שאין לו ניירות. הוא בא אליי, נעים מאוד, מה השם שלו? הס. השאר אמרתי, זה יהודי. התחלתי לדבר, פתאום מדבר איתי עברית. אומר לי, אל תשבור את השיניים, אני ישראלי לשעבר. התחלנו לדבר, אומר לי, אתה, אני שמעתי עליך שעוד לא היה כזה דבר. אומר לי, אל תדאג, אומר לה, תשימי את זה על המספר שלי. תרשמי את הצ'קים לפקודתי, תלך פה מעבר לכביש, תשלם 1% עמלה, יפרטו לך את הצ'קים. אין לי ניירות. וככה התחלתי להתגלגל. כעבור 6 חודשים החלפתי את ההוא עם הפאה. הייתי מנהל. וככה התחלתי לעשות כסף, ואני באמריקה. איך אומרים, חי את הבלוף, את החלום. גיל 25. אני בא להתחתן פה בארץ, אשתי אמריקאית אשכנזיה, מגיעים פה לאמריקה, לישראל, מתחתנים פה, בסוף החתונה יש לי בן דודה אחד שהוא גאון אדיר, תלמיד חכם ומקובל גדול בירושלים, הרב פרג'ון קוראים לו, מחביא את עצמו מאוד, אבל ענק הוא, דיבר איתי שעה, אומר לי מה זה כל החיים האלה, הבלוף של אמריקה וזה, לא ניכנס עכשיו לפרטים, אבל שעה, שעה וחצי שיחה, זה יזהה אותי. משפט אחד הוא אמר לי, אני אגיד לכם אותו. הוא אמר לי, תשמע טוב.
אם אתה צודק באורח החיים שלך, יום אחד אתה ואני מתים, שנינו נהפכים לאפר, לפי שיטתך. אני אוהב את החיים שלי פה. גמרות, ילדים טובים, שלום בית, אנשים טובים בשכונה, ישיבה, מאושר עד הגג. אני מאושר, אתה טוען שאתה מאושר שם באמריקה, אז אנחנו טקו. אבל אם אני צודק, והתורה היא מהקדוש ברוך הוא, והכל אמת, אז יום אחד שנינו מתים, אני המאושר שבאדם, ואתה אין יותר אומלל ממך לנצח. אתה עבוד. תחשוב. או שנינו מתים נעים חול, או שנינו מתים, אני זכיתי לנצח, אתה אכלת אותה לנצח נצחים. לא שווה לך ללכת לבדוק? ככה התחיל הכל. באמת התחלתי, הזדעזעתי קצת, חזרתי לניו יורק, אני גר קומה 19 עכשיו במנהטן. ניסי ניסים. התחלתי להתגלגל. התחלתי ללכת לשיעורים. אומרים לי, יש מרצה הזה, יש מרצה הזה. פתאום הגעתי גם לסמינר, ראיתי את כל החומר. התחלתי לדבר עם החברים שלי. ראיתי שכל החברים שלי, שאני מדבר איתם, לאט לאט מתחילים להשתנות. זה התחיל לשמור שבת. זה עזב את הגויה. זה התחיל להניח תפילין. אמרתי, איזה מזל יש לי. כל אחד שאני מדבר איתו, מצליח, משתנה. קוראים פה דברים. כל החבר'ה לאט לאט מתחילים להיות מסורתיים. וככה ראיתי, התחיל להיות לי סייעתא דשמיא. אז התחלתי ככה לעשות לעצמי חוגי בית קטני. עכשיו, לא היה לי אפילו חומר, כלום. לא יודע כלום, לא יודע גמרא, לא יודע שולחן ערוך, לא יודע כלום. רק יודע את חומר של סמינרים. עשיתי לי כמה שקופיות, התחלתי ללכת שיעורים של 7 אנשים, 10 אנשים, מקסימום 15 איש, כבר היה חגיגה בשבילי. אבל קרבות לתוך הלילה, ויכוחים, כל יום אני לומד, לומד, לומד. עכשיו בינתיים, באותו תקופה אני עוד עובד בבנק, והבנק התפתח וכבר עברנו למקום חדש. התחלתי לראות שאני לא מסוגל לבוא כבר לעבודה יותר. כל הגויים שם, כל הדיבורים שלהם, אמרתי, מה אני שייך פה? במקום ללכת 5 ימים בשבוע, הלכתי 4 ימים. אחר כך, 3 ימים. אומרים לי, מה, אתה לא בא לעבודה? אני אומר, אני לא יכול לבוא. טוב, משלמים לי בינתיים משכורת מלאה. יומיים, משכורת מלאה. יום, יום, אני בא בבוקר מוקדם עד 12 בלילה, עובד כמו חמור, משלמים לי משכורת מלאה. בסוף אמרתי, אני עוזב. עוזב את העבודה. אומרים לי, מה, השתגעת? עוד מעט אנחנו עומדים לעשות מיליונים, כל אחד, אתה יש לך 5% מניות, אתה תרוויח הון של כסף. אמרתי, אני עוזב, הכל הולך לישיבה. לקחתי סכום שבמונחים של בנק הוא מגוחך. השקעתי קצת הכסף הזה, היה לי משכורת בסיסית, אמרתי, מספיק לי. הכנסתי לישיבה, התחלתי ללמוד רציני, שנים. סייעתא דשמיא היה לי. קיצורי דרך, השם עזר לי. למדתי, למדתי, למדתי. בינתיים אני לומד, ואני גם מתחזק בתחום הזה של הקירוב. לומד טוב טוב את החומר. לקחתי את הכמה מרצים הכי מפורסמים שהיו אז בעולם. כל השיטות. שיטה רגועה, שיטה תקיפה, שיטה בינונית, שיטה כזאת. כל השיטות. עשיתי לעצמי שיטה משל עצמי. לאהבה ולהירה את השם. הרבה מדע והוכחות. מצד שני, דרך תקיפה. שאנשים מבינים לאן פניהם מועדות אם הם ממשיכים בדרך הזאת. זו השיטה, לאהבה או לאירה כזה, 50-50. לא יותר מדי קיצוני מבחינת הפחדות ותקיף, מצד שני לא יותר מדי רכרוכי. משהו כזה שאנשים, איך אומרים, מצד אחד מתפעלים מהיופי של התורה, מהידע, מצד שני הם הולכים אחרי כל שיעור עם רשרושים בלב. אם עכשיו הוא צודק ומה שכתוב שם, אני באמת בצרה, אני חייב להתעורר. והשיטה הזאת התחילה לעבוד בצורה פלאית עוד ועוד ועוד, והתחלתי ככה לאט לאט להגדיל את השיעורים. היום אנחנו מדברים קרוב ל-20 שנה אחרי, ברוך השם, השם עזר. יש כבר מיליונים של צופים כל שנה, מיליונים של צופים במעל 120 מדינות. אפילו ברשות הפלסטינאית החמאסניקים מקשיבים, כי אני נותן שיעורים באנגלית, אז זה מגיע לכל העולם. זה שולחים לי מחבלים מאלקאידה מפקיסטן, מכתבים. גרמת לנו עכשיו להרהר עם הקוראן אמת. אנשים אומרים, איך אתה לא מפחד? הערבים שומעים את זה, אתה בא, מראה טעויות בקוראן וזה.
כל אתה עושה את זה בצורה מכובדת, מדעית, הם לא מתקיפים אותך. אם אתה עושה מהם בדיחות וצחוק, אז הסתבכת. אבל כל עוד אתה מדבר איתם עניינית, מראה מה כתוב, אחר כך הגעתי, עשיתי אימות עם כומר. בא איזה בחור אמריקאי בן 20, שלושה שבועות הוא מגיע לשיעור, שם ציצית, כיפה, התחיל לשמור שבת. הולך למכון כושר, מיד מיסיונר נוצרי, נדבק בו. אומר לו, מה, אני רואה שנהיית דתי. אומר לו, למה לא תבוא אלינו יום ראשון? בכנסייה יש מסיבה, איזה. התחיל להגיד לו כל מיני פסוקים כביכול מהתנך. עכשיו זה מה, הוא רק שלושה שבועות שומר שבת, הוא לא יודע כלום. אומר לו, למה לא תבוא ליד הרב שלי, תגיד את כל הדברים האלה? הוא אמר, טוב, אני אבוא, לא בא. שבוע אחרי, אומר לו, למה לא באת? אומר לו, אני בא עכשיו עם פרופסור מומחה מלמד נצרות באוניברסיטה. הביא איזה פרופסור, שלוש שעות אימות. זה היה נקודת התפנית. מבחינתי, ראיתי שקדוש ברוך הוא בישל את זה כדי שאני יתחיל להתפרסם בגדול. ברגע שהתווכחתי איתו, בסוף, מסקנה סופית, הוא אמר לי, הכנסת אותי לבור, הוא מלמד 31 שנה כמרים, נוצרים. הכנסת אותי לבור, כל הוויכוח זה על הברית החדשה שלהם, על הבלוף שלהם. שלוש שעות ויכוח, מראה לו טעות אחרי טעות בספרים שלהם. בסוף הוא אמר, הכנסת אותי לבור, אני לא יודע איך אני אצא מהבור הזה. ואמרתי לו, הוכחתי לך שהדת שלכם היא לא מבורא עולם. היא מלאה בטעויות ברמה של כיתה א'. לא אמר לו. אמר, הלב שלי לא נותן לי לעזוב את זה. זה הציל לי את החיים. אמרתי לו, לב זה דמיונות. אנחנו מדברים ידיעה, ידיעה, שכל. לא אשליות ורגשות. גם המחבל שמפוצץ ילדים מרגיש בלב טוב. זה לא אומר שזה אמת. וככה אמרתי לו, אתה תענה על השאלות האלה, ואני ואתה נשב במקדונלד ביום כיפור ונאכל המבורגר עם גבינה, ואני משלם את הביל. ככה נגמר. ועד היום אין להם תשובות. עכשיו, מתוך האימות הזה, לפעמים שבאים ליהודי אומרים לו, לך תשמע שיעורים בתורה, מוסר, הוא לא מעוניין. עזוב אותי, זה לא בשבילי. אבל אומרים לו, לך תראה אימות רב עם כומר, מהסקרנות, הוא רץ, איפה? אז פתאום נהיה לזה מיליון צפיות. זה גודל, זה הולך בכל מיני מקומות, תרגמו את זה לכל מיני שפות. יום אחד אני מקבל מכתב, כומר מאוקראינה, כומר. כותב לי מכתב, יש לי כנסייה עם 5,000 נזירים. אומר פה, אני בראש פה. אני ראיתי את האימות שלך, אחר כך ראיתי את הסרט שלך תורה ומדע באנגלית. אני עושה הרצאות עליו באנגלית, מתרגם את זה, צרפתית, גרמנית, צ'כית, טורקית, כל מיני שפות. אבל זו הרצאה ממש בדיבור באנגלית. והכומר ההוא שוטף, מדבר אנגלית שוטף. אומר לי, עכשיו ראיתי את ההרצאה הזאת תורה ומדע, עכשיו ברור לי מעל כל צל של ספק שהנצרות זה בלוף. 5,000 נזירים. אומר, התחלתי להקשיב להרצאות שלך כל שבוע, אני רושם לעצמי עניינים, אני בא מדבר פה לנזירים, כולם עמומים. אומרים, מאיפה אתה מביא את הדברים האלה? הם לא רגילים, עכשיו הם מה מלמדים? אומר, אבל אני עכשיו חי בקונפליקט, תייעץ לי מה לעשות. אומר, פה שונאים יהודים יותר מהנאצים. אומר, כל אחד מהחמשת אלפים פה, אם רק יוודע להם שאני דיברתי עם רב או הקשבתי לרב, ישחטו אותי ואת המשפחה שלי פה בלי רחמים, ירצחו את כולנו. עכשיו אומר, מה אתה מציע לי לעשות? להישאר כאן ומתוך הכנסייה לאט לאט להוציא אותם מהיושקה ומכל העבודה זרה שלהם, או לקום באמצע הלילה ולברוח ואף אחד לא ידע איפה אני. אז אני אמרתי לו, אתה לא צריך את העצה שלי, אתה כבר הוכחת שאתה איש אמת. מוכן את כל החיים שלך להפוך אחרי שראית את האמת, אתה לא תוכל להחזיק מעמד בשקר. עוד שבוע, עוד חודש, אתה תשתגע שם עם כל השטויות וכל השקרים, אתה תברח. מה קרה מאז? נעלם. מי יודע, אולי גילו את האימייל שלו, הרגו אותו באמת. לא שמענו ממנו. וככה זה הולך. מתוך שלא לשמע בא לשמע, אנשים באים לשמוע אימות, מתחילים לשמוע את זה, מתחילים לחזור בתשובה. ואז זה נהיה תנועה עולמית, ברוך השם. ואז אתה מתחיל להגיע לארצות כמו טורקיה ובלגיה ואנגליה וקנדה ומקסיקו. כל מקום שאתה הולך, אתה רואה יהודים חוזרים בתשובה. כל מקום. עכשיו, השם זיכה אותי פעם אחת,
לתת הרצאה במנהטן. אני מגיע למקום, 40 ישראלים, כולם חילונים, משחקים קלפים, כמו קזינו, בתוך בית. נכנסתי לשם, אני רואה את כולם שם, מהר פתחתי את השקופיות, נדבר איתכם לפני, אני יודע, 16-17 שנה, פתחתי את השקופיות, התחלתי לשבת, אחד כבר הפסיד את כספו, אז אני והוא יושבים בסלון, מדברים דברי תורה. לאט לאט עוד אחד יצטרף, עוד אחד יצטרף, עוד אחד יצטרף, פתאום נהיה שיעור. גמרו עם הקלפים, נהיה לי שם הרצאה סמינר, עם שקופיות. באותו לילה היה שם זה שעושה את כל הסרטים להחזרה בתשובה, יובל עובדיה, בטוח שמעתם עליו. יובל עובדיה היה בהוליווד, היה בהוליווד, הוא בדיוק הוציא סרט, ועמד להתפרסם עכשיו חזק, כי כבר קיבלו את הסרט שלו לטלוויזיה האמריקאית. הוא ישב שם, בסוף ההרצאה דיברנו קצת במטבח שם עוד איזה חצי שעה שעה. הזמנתי אותו אליי לשבת. הוא בא אליי לשבת, כל השבת דיבורים. מוצאי שבת הוא אומר לי, אני מתקשר לסוכן שלי שיקח את הסרט, לא רוצה את הסרט, לא רוצה את הכסף, לא רוצה הוליווד, לא רוצה כלום. אני עוזב הכל ואני נוסע לישיבה בארץ. אמרתי לו, רגע, רגע, זה יותר מדי מהר, אתה רק שבוע, שבועיים, חכה, לא רצים גם יותר מדי מהר, אחר כך מתמוטטים, לאט לאט, חכה. אומר לי, מה חכה? אני בן 36, מה חכה? כל החיים שלי הבלוף. מתי אני אלמד? הראית לי, גמרנו, אני לא יכול לחזור אחורה. כמו שאמר, עזב הכל, מיד בא לנתיבות עולם. בא פה לנתיבות עולם, כעבור 6 חודשים, אני מגיע לארץ. אומר לי, אני רוצה שתעשה שיעור אצל ההורים שלי בבית. הם גרים ברמת גן, יש להם גג גדול, אנחנו נזמין הרבה אנשים, שכנים, דודים, יהיה המון אנשים. תבוא. הגעתי לשם, נתתי שיעור 4 שעות. בזמן הזה הוא צילם את זה במצלמה ביתית. לא וידאו, לא אולפן, לא כלום, מצלמה ביתית. ישבתי שם עם כיסא, גם כן עם שקופיות, 4 שעות. הוא ערך את זה, עשה מזה 72 דקות סרט. אומר לי, אני עכשיו רוצה להוציא סרט להחזרה בתשובה. לא היה בהיסטוריה עדיין שום סרט להחזרה בתשובה, מעולם. היה אז קלטות טאפ. זה מה שהיה, לא היה דיסקים, לא היה DVD, לא היה, היה, אמנם היה קלטות וידאו, אבל אף אחד לא חשב לעשות סרטים להחזיר בתשובה. אומר לי, אני רוצה לעשות סרט להחזרה בתשובה. אתה תיתן לי את כל החומר שיראית בשיעור, אני אערוך את זה עם מוזיקה ותמונות, ואתה תראה כמה אנשים נחזיר בתשובה. אז אני גיחכתי. אמרתי לו, מי עושה סרטים? מי ישאל עכשיו לראות סרט להחזרה בתשובה? הוא אומר לי, סמוך עליי, אתה עוד לא יודע מה זה הכוח של וידאו. אתה תראה את ההבדל בין זה לבין שמיעה. נתתי לו את כל החומר, הבן אדם אז היה פרימיטיבי, לא כמו היום, תוכנות, עבד עם כזה קופסה גדולה, עבד 300 שעות, בלי כסף, בחינם, לשם שמיים, מלא בהתלהבות. אני באתי לשם להחזיר יהודים בתשובה. לא חשבתי מזה סרט, כבוד. אז ברוך השם היה לשם שמיים. והוא עבד 100% לשם שמיים. היה בזה ברכה בסרט הזה. איך שיצא הסרט הזה, חבר שלי, הרב יגאל כהן מבני ברק, יש לו כאן כולל, אז היינו לומדים ביחד במונצי, בישיבה. בינתיים הוא עלה לארץ. נכנס אצל פנחס רובן, המפיק הגדול. הוא אומר לו, אתה צריך לראות את זה. עכשיו, אתם צריכים להבין, אף אחד לא ידע שיש כזה דבר, וידאו להחזרה בתשובה. הוא גם צחק, מה זה וידאו? מי... הוא אומר לו, תראה, תראה את הוידאו הזה. הוא ראה את הוידאו, התעורר. אמר, מהר, 10,000 כל חודש אני מוציא. התחלנו להפציץ את הארץ. אני בכלל לא, אף אחד לא מכיר אותי פה בארץ. אני עובד קצת בקטן באמריקה, אני מדבר לכם 16 שנה, חוגי בית, זהו. לא היה לי אתר אינטרנט עדיין. לא היה לי הרצאות מוקלטות לשמיעה, כלום. זה הסרט שפתח את הכל. מיד ראו בארץ את הכוח של הוידאו, התחילו לפתוח אתרים. פתחו אל-טיווי, פתחו כל מיני, התחילו כולם להתחיל לעשות סרטים. היום אתם רואים מה הולך. אבל זה היה פתיחת הדרך. הסרט הזה, אינפורמציה אלוקית, בלי תקציבים, בלי כלום. השם זיכה אותנו, הוצאנו את הסרט הזה, הוצאנו 500,000 קלטות. במחיר של דולר עלה לייצר. באמריקה, לכל מקום זה הגיע, ספרדית, רוסית, וככה זה התחיל. אחר כך יום אחד באו איזה בחור אחד שחזר בתשובה, גם אשתו איזה גיורת צדקת, מתכנתי מחשבים, אומרים לי, עשינו לך אתר אינטרנט.
אני ומחשבים זה בכלל אין קשר באותו זמן. לפני 13 שנה, עשינו לך אתר אינטרנט. אני אומר לו, מה זאת אומרת עשיתם לי אתר? אומרים לי, אתה תיקח איזה טאפ טוב, תתחיל להקליט ההרצאות שלך ותיתן לנו את זה על דיסק, ואנחנו נתחיל להפיץ את זה לכל העולם. איך אומרים? תעמו, ראו, כי טוב השם. התחלתי להקליט, סמים, הם אומרים לי, השבוע היה 30 איש, השבוע היה 60 איש, לאט לאט זה גודל. גם האתר מתחיל לעבוד. יום אחד, גם כן איזה שני אחים אמריקאים ממוצא בוכרי, אומרים לי, למה אתה נותן פה דרשות 50 איש, 70 איש, 100 איש? בוא נקח מצלמת וידאו, נתחיל להסריט, נפתח אתר איזה, שכל האנשים שלא באים לשיעורים, אנחנו נביא אליהם את השיעורים. אתה מוכן? אמרתי, איזה שאלה, מיד תקנו את המצלמה. קנו מצלמה, הנה היא פה עומדת לפניכם, המצלמה. קנו כזו מצלמה, כן, עם זה, עם המכשיר, זה, ככה זה התחיל. מצלמה אחת. התחילו להסריט אותי, פתחנו אתר. זה נקרא TorahAnytime.com. 3 מיליון שעות לימוד תורה בשנה החולפת, השנה יהיה 7. 400 דרשנים הכי מפורסמים בעולם. זה מגיע לאין מקום בעולם שזה לא מגיע. זה נהיה אחד האתרים הכי חזקים בעולם היום. זה נהיה סנסציה. פתאום עוד אחד הכנסנו, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. הגענו לכולם. כולם כבר רצו לבוא, כבר נהיה תור, תכניס, תכניס אותנו. נהיה סנסציה. זה מגיע לכל, זה כל מיני שפות. בינתיים אני ראיתי שבוידאו זה הרבה יותר יעיל. התחלתי גם להכניס את הוידאו אצלי באתר. אז השם עזר לי, האתר התחיל לגדול, יש היום בעולם מעל מיליארד אתרי אינטרנט פעילים, מעל מיליארד, שעובדים יום יום, והאתר של בן אדם אחד שנותן דברי תורה, עברית, אנגלית ובעוד כמה שפות עם תרגומים, הגעתי לחצי מיליון העליונים, זאת אומרת 0.01% מהאתרים הכי פופולריים בעולם. של דברי תורה, זה לא ייתכן כזה דבר. והשם עזר, וזה גודל כל יום. כל יום עוד כמה מאות, עוד כמה מאות. בינתיים ראיתי שצריכים לנצל את הכוח של המדיה, כי אתה יכול להיות הכי מוכשר בעולם, אבל אם אין לך, אף אחד לא יודע איפה אתה, אתה סוגר את עצמך בחדר, כל החיים שלך תראה 50 איש. לא תגיע לכלום, מה תגיע? כל התורה שלך בעצם מתבזבזת. כל העניין, אם אתה יכול את אותה תורה לתת ל-50, תן אותה ל-50,000. רק צריך לנצל את זה נכון. התחלתי להבין שזה לא רק הכישרון או הידע או הקריזמה, זה כל זה חשוב, אבל זה יש לזה לאלפים של אנשים. אם אתה לא תנצל את זה נכון, לא תגיע לכלום. ואז אמרו לי, תשמע, יש עכשיו דבר חדש נקרא פייסבוק. כל העולם בתוך זה. אף אחד לא שואל אותך, רבנים צועקים, זה משחית נשמות. בכלי שמשחיתים שם אנשים, אנחנו נחזיר אלפים בתשובה. אנחנו נפתח עכשיו דף, יתחילו אנשים להיכנס, תשים דברי תורה כל 10 דקות, רבע שעה, תכניס דברי וידאו, תכניס מאמרים, תכניס מה שאתה רוצה, זה כמו עיתון שלך. פתחנו עברית, אנגלית, ספרדית, רוסית, 72,000 איש, כל 10 דקות, רבע שעה, בום, אני שם דבר תורה. 72,000 איש. עכשיו, כל אחד מהם יש לו מאות או אלפים של חברים. אז הוא משתף את זה איתם. אני שם מאמר. מאמר אחד שמתי, תוך 4 שעות הגיע ל1.25 מיליון אנשים. 1.25 מיליון אנשים קוראים מאמר שלם, בחירה, השקפה, המצב של ישראל בעולם, כל מיני מאמרים. לא יורם כי סופר. בקיצור, ככה זה עובד. ברוך השם, בחסדי השם, גם בלי, גם צריכים להבין גם, שכל המהלך פה, תודה, סגל המצוות, כל המהלך פה גם, זה גם בלי תקציבים, בלי אסיפת כספים, בלי להיפגש עם עשירים, בלי לעשות דינר שנתי, שום דבר, שום דבר, שום דבר, הכל בסיעת הדשמיה, בעלי תשובה חוזרים בתשובה, מתחילים לתרום באתר, עושים דיסקים, מחלקים את הדיסקים חינם בכל מקום, זה מגיע לכל העולם, דיסק, עכשיו ברוך השם עשינו פה, מכונה פה בישראל כדי לחסוך בעלות. כבר, רק הוצאנו את המכונה פחות מחודש, כבר איזה 20,000 דיסקים חילקנו. ברוך השם, וזה הולך, וכל דיסק 30 שעות.
אני אומר לבן אדם, שקל עולה דיסק, שקל 20 דיסק, 30 שעות דברי תורה, בן אדם שומע זה, הקיר חוזר בתשובה. איך ייתכן שבן אדם יישאר אדיש 30 שעות? 4 שעות ראשונות סמינר, מעמד הר סיני, כל ההוכחות, ההבדל בין יהדות לכל הדתות, כל הבלוף של הדתות האחרות, עולם השקר, מה הולך, אחרי זה מיד נכנסים כל ההוכחות בתלמוד שמוכיחות שלא רק תורה שבכתב מן השמיים, אלא אפילו תורה שבעל פה מן השמיים. אחר כך החלק השלישי של הסרט, תכלית החיים, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, איך בן אדם יודע מה התכלית, איך יודעים שיש עולם הבא, שכר ועונש, כל השאלות שבן אדם שואל כל החיים שלו, הכל בדיסק אחד. מיד אחרי זה האימות עם הכומר, מיד אחרי זה הכנה לחיי הנצח, מיד אחרי זה הרצאה על שבת, הרצאה על שבת. עד כדי כך שהגעתי יום אחד, אומרים לי, היום רוצה לבוא לשיעור שלך מושל מדינת ניו יורק. מה פירוש מושל מדינת ניו יורק? מדינת ניו יורק יש לה בסביבות 20 מיליון איש, פי שלוש מישראל, היא גם יותר גדולה מישראל פי שלוש. ויש לה כסף פי אלף יותר מישראל, מבחינת תקציבים. יש לך שם מאות אלפי עובדים, מכבי אש, FBI, משטרה, ראש העיר של ניו יורק, כל הבתי ספר, כל המורים, כל עובדי מדינת ניו יורק תחת השלטון של הבן אדם הזה. אומרים לי, הבן אדם הזה הוא גם פרופסור להיסטוריה, והיה שותפו של קנדי, זה שנרצח. הוא רוצה לבוא היום לשיעור, איזה אחד שכנע אותו. אמרתי, טוב, אני מגיע לשיעור, גם כן ברוך השם באו מאות אנשים, באיזה וילה גדולה, שמעו טוב. עכשיו אני, יהודי? ודאי יהודי, מה איזה גוי? בא, בן 68, מגיע. בן אדם חריף, ויכוח, אני והוא, זה מוקלט באינטרנט, באנגלית. 40 דקות התחלתי להרגיש שאני עומד להפסיד. פעם ראשונה, בוויכוח, באימות, הרגשתי שזה לא הולך חלק. למה? הבן אדם הזה חריף מאוד היה. שאל שאלות, והוא גם יודע הרבה טוב, הוא יודע היסטוריה טוב. אבל מה, השם ריחם עליי. איך אומרים, הציל אותי מהבושות. איכשהו נתתי לו את התשובות. סיימנו את השיעור, באתי אליו. אני אומר לו, well, Mr. Avesi, what do you have to say? מה יש לך לומר, אדוני? אומר לי, יש לי עדיין קצת ספקות. אמרתי לו, תראה איזה יופי, התקדמנו. באת לכאן אתאיסט, תוך שעתיים יש לך קצת ספקות. בוא נשב אחד על אחד, ונלבן לך את כל הספקות. אומר לי, sure, I would love to. אומר לי, ודאי. אמרתי, אלה הפוליטיקאים אומרים לך כל מה שאתה רוצה לשמוע. אמרתי, הוא יצא בפתח הדלת, לא נראה אותו. אבל כעבור 10 ימים, העוזר שלו התקשר, אומר, הוא שואל, למה עוד לא נפגשתם? אמרתי, מה, הוא רציני? תגיד לו מחר, מקום כך וכך, בשעה 3 או 4. הוא הגיע, ישבתי איתו 3 שעות. אחרי 3 שעות, הוא קם, אומר לי, אני בחיים שלי לא האמנתי שאפשר להוכיח את התורה מבחינה מדעית. תמיד חשבתי, דת זה עניינים של אמונה, רוצה להאמין, תאמין. עניינים של אמונה. לא השארת לי שום ספק. בינתיים סיפר לי סיפורים על רבין ועל פרס ועל בגין ועל מלכת אנגליה, כל החברים שלו. כבר חצי מהסודות של העולם גילה לי. תוך כדי הדיון. באמצע הדיון אני אומר לו, אתה יודע היום בישראל מה הסוגיה? האם מותר להוציא איברים מאדם שטרם מת? ככה שכיב מרע שוכב בבית חולים גוסס, אבל אין לו סיכוי לחיות, הוא מונשם על ידי מכשירים. האם מותר להוציא ממנו חלק מהגוף כדי להציל חיים של יהודים אחרים? איך שהוא שמע את זה, תראו איזה סייעתא דשמיא, איך השם שם לי מילים בפה, איך פתאום אני מבקח איתו עם התורה האמת, מה עכשיו אני הכנסתי את זה בדיון? אומר לי, אני עמום שאתה אומר לי את זה. בשנות ה-70 אני כתבתי מכתב לבית משפט העליון של ארצות הברית, לשופטים הכי חשובים. אמרתי להם, אנא תגדירו בחוק מתי אדם נחשב כמת. אף אחד לא יודע מתי נקודת המוות. גם דרך אגב, בתורה זה פשוט. בתורה אומר, כל אשר נשמה באפו, כל מי שנושם חי, לא נושם מת.
אבל התורה לא דיברה על ימינו שיש מכשירים שמנשימים אותך באופן מלאכותי. זה לא היה בזמן התורה. לכן יש ספקות. יש ויכוחים בין החכמים. מתי נחשב רגע המוות? כי אסור לזרס את המוות שלו כדי להציל מישהו אחר. אין דוחים נפש לפני נפש. אז ממילא שאני אמרתי לו את זה, הוא אומר, השופטים כתבו לי, בבקשה ממך, אדון אבסי, אל תכניס אותנו לתפקיד של גד, לתפקיד של הקדוש ברוך הוא. פחדו. השופטים פחדו לכתוב מה רגע המוות. תראו מה זה שופטים. בינתיים הגעתי לאיזה, אחד הטיולים שלי, הגעתי לסן דיאגו, אני מדבר שם באיזה מקום, אני רואה איזה אחד כיפה סרוגה, אמריקאי, שפם, התחלתי לדבר, בסוף הזה הוא בא, אומר לי, אני, קוראים לי השופט הווארד שור, התובע הכללי של סן דיאגו, זה שנלחם בכל הכנופיות סמים של מקסיקו, אומר, התחזקתי, אני נשוי לישראלית, מראה לי אותה, תימניה. אמרתי, יאללה, תימנים הסתדרו בחיים. הוא בא אליי, התחלנו לדבר, התחברנו. לקח אותי למלאו המלכה במלון הנשיאים, איפה שבאים כל נשיא ארצות הברית, עוד מהימים שבאים עם עגלה וסרוס. מראים תמונות מלפני 110 שנים, 120 שנים. אתה רואה זה רייגן, זה קלינטון, זה הנשיא ההוא. כל אחד יש לו שם פינה. ישבתי איתו שם, אמרתי לו, תגיד, מי נתן לך רשות להיות שופט בבית משפט של גויים עם כיפה על הראש? מסתכל עליי ככה. אומר לי, מה הבעיה? אמרתי לו, אתה שופט שם לפי חוקות הגויים, בא לך יהודי, אתה שולח אותו למאסר, לפי התורה הוא זכאי. אתה הורס לו את החיים, את המשפחה, הילדים שלו יורדים, מדרדרים, הוא מפסיד הכל, בתורה הוא לא עבר שום עבירה. אומר לי, מתי יש כזה דבר? התחלתי לתת לו דוגמאות. מניות, בורסה, דברים כאלה שמהתורה אין כאן שום פסול. וזה מישהו אמר לו, זה מניה תעלה. מה יש בזה בתורה? זה נגד החוק באמריקה. מקסימום עבר פה על דינה דה מלכותה, להכניס אותו 6-10 שנים בצוהר? אז הוא אמר לי, אתה יודע, אתה הפעם הראשונה שמישהו אומר לי את זה. נתתי לו לשקשק. אמרתי לו, תחשוב, אתה בעבודה שלך, מי יודע מה אתה עושה? בסופו של דבר רואים, אפילו האנשים האלה מסוגלים לחזור בתשובה. התחזק, הבן אדם התחזק. אשתו וכו'. בקיצור, ברוך השם, איך אומרים, רק התחלנו. עכשיו זה, בחודשים האחרונים, בחסדי השם, זה לקח הרבה שנים. בזכות כל המכשירים וכל זה, עכשיו ההרצאות מתפזרות חזק מאוד בארץ, בכל מקום. עכשיו כל ההרצאות שהיה, היה מאות אנשים, ברוך השם. אתמול היינו ברחוב, עוד 3 שעות, היה שלא יודע, אולי 500 איש שם, נשארתי שם עוד שעה אחרי ההרצאה. ועכשיו, בעזרת השם, נשאר לי עד מחר, וביום חמישי אני נוסע. שבוע לפני שבאתי לפה, הייתי בבלגיה, דיברתי שם באנטוורפן, אמרתי שם ליהודים הבלגים שם, תתכוננו, אי אפשר יותר להישאר באירופה. הקדוש ברוך הוא אומר את דברו, אמרנו, תראו צרפת, תראו מה הולך. כל אירופה מלאה בערבים, פחד, אני מגיע לשדה תעופה, אני משקשק שם. אתה נכנס לשירותים, 17 ערבים מסביבך. עכשיו, ההבדל בין הערבים לנוצרים, נוצרי יכול לסנוע אותך, אבל שרואה אותך, מחייך לך, אומר לך, מה שלומך? חיוך מזויף אמנם, אתה רואה את זה, אבל לא. אבל כשאתה עומד עכשיו בחדר עם ערבי, לא משנה איפה זה בעולם, איפה שלא תהיה, בטורקיה, תהיה באנגליה, איפה שלא הייתי. הוא מסתכל עליך במבט רצחני, הלוואי שעכשיו הייתי יכול לשחוט אותך. אם אנחנו לא פה עם משטרה ושדה תרופה, אני עכשיו שוחט אותך. הוא מראה לך את זה בפנים, אין אצלם צביעות. אין, חייך לך, שום דבר. אתה מרגיש את האימה שם באירופה. יהודים שם שחיים שם כמה דורות, משקשקים שם. אמרתי להם, תתכוננו, עומדים ימים קשים. עוד לא יצאתי מבלגיה, רק נחתתי פה. שלחו לי תמונות משם, כל אנטוורפן מלאה בחיילים. ליד הישיבות, עומדים צנחנים ככה עם רובים, מראים לך את הילדים בתלמודי תורה, הכל מלא חיילים. צרפת אותו דבר. תכף יהיה גם באנגליה. בקיצור, עומדים להגיע לכאן מיליון יהודים מאירופה. חלק יבואו לפה, חלק ייסעו למונטריאול, אבל מונטריאול גם מלא ערבים. כרגע, המקום היחיד שעוד אפשר לחיות יחסית בביטחה זה ארצות הברית ומקסיקו וקנדה בטורונטו. זהו, מכל המקומות שהייתי. כל שאר המקומות אתה כבר מרגיש את האקדח על הראש.
אבל גם בארצות הברית לא כל מקום, יש גם מקומות מסוכנים. אבל נגיד ניו יורק, הרוב יהודים, אז אתה עוד מרגיש יחסית בטוח. עוד שנה, עוד שנתיים יגיעו לכאן מיליוני יהודים. אין פה בכלל שאלה, הם לא יוכלו לחיות. השם מכין את הגאולה, אנחנו רואים את זה עכשיו. השם רוצה שיבואו לכאן כולם, ופה יהיה כל מה שכתוב בנביאים. ואנחנו בעזרת השם, יהיה רצון שעד שזה יקרה, הבניין הזה יתמלא בעוד פי 50 אנשים, פי 100, פי 200. ו... מה? לא, זה החדש. החדש, סליחה, החדש, הכוונה הארגון, האגודה פה. החדש, איך אומרים, עוד לפני שתגמרו את החדש, תצטרכו עוד חדש, פי 10 יותר גדול. כן, הלוואי. ואם אתם רוצים, אני אתן 5 דקות לשאלות. אני עוד לא סיפרתי לכם רבע מה שהיה לי, אבל אין זמן, מה נעשה? זה איך אומרים, הבאנו לכם כאן דיסקים, ארגז של דיסקים. קחו, תנצלו, תחלקו, תקשיבו. כל מיני נושאים. לא, יש כמה ש... מסילת ישרים. חרשת את זה כבר? יש לי הרבה חדשים, יש לי הרבה עד 50, כל אחד 30 שעות בפנים. אבל אלה הפופולריים ביותר שמחזקים... מה שהרב אמר לגבי הדיסקים להחזרה בתשובה. כן. לצפייה. זה אנחנו נשמח שנוכל לחלק גם. יש כאן וידאו. עכשיו הסרט החדש שעשינו, תכלית החיים, כבר יש לנו מעל 100,000 צפיות פה, תוך חודשיים. זה יגדל בעזרה. עכשיו עושים אותו באנגלית. ברוך השם. כן, אז כאן, הצהוב, תכלית החיים, כן. יש לנו עוד במכונית, ברוך השם. שהשם יעזור, כמה שיותר להציל נשמות, זה הצו השעה עכשיו. יש איזו שאלה שתיים לפני שמסיימים? כן. זה ביוטיוב? הכל ביוטיוב, כן. בכל רם, בבקשה. זמן לא מעט. ההרצאות שלך מאוד מעניינות. אני אמרתי לך שאני במצוקה. אני אמרתי לך שיש לי ילד חולה. אמרתי לך שאני רוצה לתרום איזשהו סכום כסף, שבוא תפיץ דיסקים. הפנית אותי למישהו פה, כן. הייתי לרגע לפגוש אותך פה. הייתי אמור להגיע לפתח תקווה, אצל ראוי. לא הצלחתי להגיע. אני אומר לך, לא יודע אם אני יכול לקבל את הברכה, בפני כל אלה שלא מכירים אותי פה. יש לי ילד, מה יש לילד? דוד. לא שומע. דוד. לא, מה, מה, אמרת שהוא חולה. לא יודעים מה יש לו. הוא כל החלק הימני שלו מזרקן מתוך. אתה רוצה שנברך אותו עכשיו, שיהיה לו רפואה שלמה? אתה הפנית אותי לרב פילר, פעם הגיעו, הוא שלח אותי לקדייבסקי. כן. תראה, אולי זה יישמע, לא. אני לא בא מבית דתי, אני בא מבית מסורתי. אני אומר דברים, אני לא מכיר אף אחד פה. אתה חבר איתי, אני לא מתבייש לומר. כולם עושים טעויות בחיים. אין אף אחד שלא עושה טעויות. אני מכיר את מרבית ההרצאות שלך, גם את ההרצאה שאמרת עכשיו, אני מכיר אותה, וגם אני מכיר לך כל לילה. אני רוצה, בזכות מה שאני הבטחתי לך, אני לא רוצה לנקוד. בזכות מה שהבטחתי לך, אני אתן לך את זה פה, אני רוצה רק דבר אחד. אם יש זכות גדולה במה שאתה עושה, ואני מאמין שיש, שבזכות מה שאתה עושה, שישלח לי רק ישוע לילד. מה השם של הילד המלא? דוד, דוד בן? בן כרמל. אמא, מה אמא? קרמלה. קרמלה. בוא נעשה לו ברכה והשם ירחם. אנחנו רק שליחים, מבקשים מהשם, ובעזרת השם, השם יעזור. יהיה רצון שיהיה לבנך דוד בן קרמלה רפואה שלמה ברמה חבריו ושסה גידיו, רפואת הנפש, רפואת הגוף, נזכה להיות בריא ואיתן וחזק ויהיה צדיק גדול. אמן. לך עוד הרבה עושר בחיים. אמן. לכל החולים וכל מי שצריך ישועה, לכולם בעזרת השם, השם ירחם ויהיה לכולם ישועה. אמן. אמן. וכן יהיה רצון ונאמר אמן. זה אמן. רגע, אני עוד לא שמעתי כזה אמן, יש לו זכות לילד, כן. אם אני אוכל לזום לך דקה באופן פרטי בסוף, אז אני... עכשיו שיוצאים, אני צריך בעוד חצי שעה להתחיל הרצאה בבת ים, בעזרת השם. כן, טוב, שאלה אחרונה, כן. זה לא השאלה, אני רציתי לשים חותמת לגבי ההרצאה שלך עם האימות, עם החומר. אני עקבתי אחרי ההרצאות שלך גם הרבה זמן, אבל איך הכרתי אותך? הייתי, אתה יודע, אני שומע הרבה שיעורי תורה,
רבנים, רב זמיר כהן, כולי וכולי, אבל באיזה שלב לא הכרתי אותך באותה תקופה, ואני בתפקידי ועבודתי, אני מתכתב עם הרבה לקוחות מחוץ לארץ. ואחד גוי אחד כותב לי באינטרנט, אומר לי, אתה יודע, יש איזה רב, בשם רב יוסי מזרחי. הגוי אומר לך, מאיזה מדינה הוא? הוא כותב לי מצרפת. אוקיי. באנגלית כמובן. אמרתי לו, אני לא שמעתי, אבל אני יכול לברר, אין לי בעיה, יש לי פה קשרים שם, אני אשאל, אני לא יודע. ואח שלי הוא חרדי, תלמיד חכם. אז למה אתה שואל, אני כותב לגוי הזה? הוא אומר, אתה לא מאמין, ראיתי איזה עימות עם הכומר בית ספר, ואני בתור נוצרי עזרתי את הדת הזה לגמרי. לינק שלך מיוטיוב שאני לא ראיתי. אתה יודע, אתה הזכרת לי עכשיו סיפור. עכשיו, אתה הזכרת לי, אני פעם אחת הייתי באירופה, פתאום בא לי אחד ממדריד. 5 שעות הוא בא ממדריד לאיפה שאני הייתי. אומר לי, אני הבעל תשובה היחיד במדריד, חזרתי בתשובה מדיסק שלך. אז אני אמרתי לו, אני לא זוכר ששלחתי אי פעם דיסקים למדריד. אני שולח כמעט לכל העולם, אבל למדריד אני לא זוכר. הוא אומר לי, אתה יודע איך הגיע אליי הדיסק? אתה שלחת דיסקים לאיסטנבול, שני גרמנים היו באיסטנבול, ראו תורה ומדע, תורה and science, לקחו איתם כמה. הגיעו עכשיו לטיול פה במדריד, אני מדריך טיולים. אמרו לי, אתה יהודי? חכה, יש לנו משהו בשבילך. נתנו לו את הסרט. הבן אדם חזר בתשובה, שומע? חזר בתשובה מלאה, עכשיו עושה עלייה, בא לישיבה פה. הגיע לאיסטנבול, והגרמנים הביאו את זה למדריד, והיהודי ניצל. חבר'ה, הייתי שמח להישאר איתכם עד הבוקר, הזמן קצר, המלאכה מרובה, תודה רבה, לילה טוב, וכל טוב, תודה רבה, כבוד הרב.